אבל זה יפה. זה טכני. לא, הוא יורד יפה. כן, כן. אביעד, היד עם השעון. לא יודע. תחזיר אותו, יופי. תחזיר אותו. רגע ישר. תעזוב, רק אבא מכוון. אי אפשר שלושה, הוא לא שומע. זהו, צא לאבא שלך. לא זהו, יש פה עוד תחנה ירידה. הבאה. צא לאבא שלך. זה רגע שמאלה. הלו, בד. רגע, מי שמסתכל שם, אתה רואה? כן, כן, אני רואה, רואים. אתה יכול לכוון אותי פה? תחזיר אותו. מיכה, ישר תגיד. המדרגה, מיכה. אספיר, לא מעניין. נו, ברור. יופי. עכשיו עמוד רגע. עמוד. מיכה, בוא תראה מאחורה פה. בוא תסתכל. גלגל בזה, באדיר. חבל על כן. הזמן. גם אני מקים גלגל בעד. בוא תראה מה זה, יש לו גלגל אחד קצר. על הזה, והשני באוויר. לא ישנה שם. מה היא לא ישנה? לא ישנה. לא צריך להוריד אותה. זה מדבר צילומים שלך. עזוב, מאחורה זה, אתה חייב.